ערב טוב, קהל קדוש. אין בעיה שתמשיכו לאכול באהבה גדולה, בשמחה גדולה גם. רק אם אפשר בבקשה לשים את הטלפונים על מצב שקט, וכל רעש קטן או הפרעה הכי קטנה, המיקרופונים שלנו הם נגישים מאוד. אז בעזרת השם שהשיעור הזה יעלה ליוטיוב ולרשתות החברתיות, בעזרת השם שהוא יעלה בצורה נקייה, ואם אפשר באמת לשים את הטלפונים על המצב שקט, יש פה גם את הכלבים, גם את הזה, ובעזרת השם תכף יוסף יבוא, יתחיל לרוץ פה, בעזרת השם. אז אני אשמח ככה שתשמרו על שקט, ממש אני לא אגזול הרבה זמן מזמנכם בעזרת השם, ונתחיל בעזרת השם את השיעור. אז אני חושב שאין זמן טוב מזה לעשות את החנוכת בית, שזה בימי החנוכה, ימים קדושים לעם ישראל, ימים מבורכים, שהקדוש ברוך הוא משפיע אור גדול ושפע קדושה ותארה על כל העם שלו, שזה ימים של ניסים גלויים ושל ימים של שמחה גדולה, ובראש ובראשונה ברכת זיכוי הרבים לבעלי בית, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח להם ברכה והצלחה לבית הזה, ויראו רק אור ושמחה ונחת מכל הילדים בעזר השם, ושיעוד בעזרת השם, בקרוב ממש, אמן כן יהי רצון. בעזרת השם, יש איזה נושא שאני מרבה מאוד אדבר עליו, בכמה וכמה מהמקומות שאני ככה אגיע אליהם. ואני חושב שזה נושא שהוא אחד הנושאים הכי חשובים שיש ביהדות. אני הכנתי שיעור שהוא מפי אבותינו וגם המדרשים, ובראש ובראשונה רבי נחמן מברסלב, שהוא זה שכתב את ספר אוצר העירה, הוא כותב שמה שניסו לעשות מלכות יוון הרשעה, רצתה להתגבר בחוכמת יוון, שהם כל האפיקורסיות, ורצו לעשות פירוד בינינו לבין אבינו שבשמיים, וגם בין עם ישראל רצו לעשות את הפירוד הזה. עכשיו, אני לא חד ושלום יבוא וילאה אתכם בעניינים של פוליטיקה. בפוליטיקה כבר אתם רואים שיש את כל הפירוד ואת המפלגות. אלא אני רוצה לדבר על פירוד מנושא אחר. פירוד שאני רואה שהוא קיים, ולצערי הרב אני רואה את זה כמעט כל יום. אין בטלפונים שמתקשרים אלינו, אין בהודעות עם כל מיני שאלות, בענייני דיומה, ענייני היום. ואני רוצה להתחיל דווקא מאיזה מעשה, שהמעשה הזה הוא מימיו של החפץ חיים, לפני בערך 100 שנה, שבעיר פולניה הייתה איזה מישהי, שבמשך כמה שנים טובות ניסתה להיכנס להיריון ולא הצליחה. במשך כמעט 110 שנים היא מנסה להיכנס להיריון, וידועה ההלכה שאחרי 10 שנים, אם גבר ואישה לא יכולים להיכנס להיריון, הם צריכים מה לעשות? להתגרש. והיא ניסתה בעוד ובתעצומות ובתפילות לשם יתברך, ואמרה והלכה לכל הרבנים, אבל היה איזה רב אחד שהיא עוד לא הלכה אליו. ואמרו לה שהרב הזה יגיד לה בדיוק מה הבעיה ומה היא יכולה לעשות. אומרים המפרשים שהיא נסעה 5 ימים לעיר אחרת כדי להגיע לרב הזה, ושהיא הגיעה אליו היא דפקה בדלת, מי שפותח לה את הדלת זה השמש. אני מבטיח לכם שאם אתם תשמעו את הסיפור הזה ותבינו למה אני מתכוון, בעזרת השם אתם תצאו מזה עם הרבה תובנות. היא מגיעה לשמש, והשמש אומר לה, תקשיבי, הרב לא יכול עכשיו לקבל קהל, הוא מקבל קהל רק בשעה 7 בערב, וגם זה, יש הרבה תורים, ואי אפשר, אומר לו, בבקשה, אני מתחננת אליך, אין לי ילדים, אין לי צאצאים, ואני רוצה שיהיה לי בן, אני רוצה שיהיה מי שימשיך אותי, אני מבקשת ממך, תעזור לי, תיתן לי לדבר עם הרב. אמר לה, תקשיבי, אני מצטער, גברת, אבל אי אפשר לדבר עם הרב. את צריכה לבוא לפה רק בעוד שבועיים. היא התחילה לבכות, ובכתה, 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 ובכתה. בסוף הרב שהיה בפנים, הוא שמע את הבכי שלה, וקרא להשמה שלו. אומר לו, תגיד, מי זה שמה הוא בוכה ככה בחוץ? אומר לו, זה איזה אישה שבא, הרב, היא
היא חסוכת ילדים. אמר לו, תקשיב, תכניס אותה לפה. אמר לו, אבל הרב, אתה באמצע לימוד. אמר לו, נכון, תכניס אותה לפה. מישהו חסוך ילדים, אומר את הגמרא, הוא חשוב כמת. כאילו חד ושלום, כאילו הוא מת. ככה אומרת הגמרא. והיא נכנסה אליו, אמרה לו, הרב, רבי, תעזור לי. אני רוצה להביא ילדים לעולם, הרב, תן לי איזה עצה, תן לי איזה קושייה. עכשיו היא שומרת, היא שומרת תורה ומצוות, היא צנועה, היא שומרת שבת, ודאי גם כל הנושא של התרת המשפחה, אין מה לדבר. אישה שומרת תורה ומצוות, אומר לה הרב, תגידי, יש לי שאלה, יש חס ושלום, חס ושלום, מישהו שאת בריב איתו? אמרה לו, לא, חס ושלום, אני בשלום עם כולם. אמרה לו, תקשיבי, יש איזה משהו, חס ושלום, יש איזה מישהו, את חושבת שמקפיד עלייך? אומרת, חס ושלום, מה פתאום? אין מישהו כזה, אומר לה, תנסי רגע לחשוב, תחשבי רגע, יש מישהו שחס ושלום? אומרת לו, מה פתאום, הרב? אמר לה, תקשיבי, טוב, לא יכול להיות שאם אין לך בעיה, ולבעלך אין בעיה, שאתם חס ושלום, זה לא יכול להיות. בוודאי לא רב עם מישהי פעם, עם מישהו פעם, תנסי רגע לחשוב, יש מישהו שמקפיד עלייך? אומרת לו, עכשיו שאתה אומר את זה הרב, אני, אולי כן, אולי כן הרב. אומר לו, מי זאת? מי זה? תחשבי רגע. לא הרב, תקשיב, אני לא בטוחה, אני לא בטוחה אבל שזה זה, אבל אמרת לו, תגידי לי, תגידי לי מי זה, תגידי לי. אומר לה, אני רוצה שתגידי לי בבקשה מי זה. אמר לו, הרב, נראה לי שזאת אחותי. לא, אחותי? אחותך? מה, למה, למה רבת איתה? אומרת לו, הרב, תקשיב, לפני 11 שנה, אני והיא יצאנו לשידוכים. אני והיא יצאנו ביחד, אנחנו שני אחיות תאומות. הרב, אתה לא תאמין, היא לקחה לי את השידוך שלי. ועד היום, עד היום, אני הרב, מה אני אעשה? אפילו שהתחתנתי עם מישהו אחר, אני כועסת עליה. יש לי עליה, אני כבר 10 שנים פלוס כבר לא מדברת איתה. אמר לה, יש לי שאלה אלייך, תגידי לי. אתם קוראים תהילים בבית? בטח, הרב. בטח, איזה שאלה. אני כל שבת מסיימת 3 ספרי תהילים. ובעלך, הוא מתפלל גם בערב, הוא בכולל המתמיד הגדול, הרב. הוא בכולל, אין עליו. הוא זה שמתמיד, מגיע בבוקר הכי מוקדם, הולך הכי מאוחר. אמרו לו, ואתם מתפללים 3 תפילות? בטח הרב. אמרו לו, ושחרית, שחרית, אתם מתפללים שחרית? לא, ברור הרב, איזה שאלה הזאת. מה זה, זה א' ב' של ג' ד', אין מה להגיד. ואתם יודעים מה אומרים בסוף התפילה של שחרית? לא, לא, אולי הרב הזכיר לנו, שאומרים הרבה דברים. אמר לה, כתוב שמה, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי, אדבר ענה, שלום בך. אם אתה רוצה שיהיה לך בחיליך שלום, תעשה שלום. ואם לא, למען השם אלוקנו, הבקשה, טוב לך. אם לא בשבילך, תעשי זה בשביל השם. ומה כתוב מיד אחרי זה? וראה בנים לבניך. שלום על ישראל. מיד שהוא אמר לה את המשפט הזה, היא התעלפה במקום. אותו, בא שמש, גברת, קומי, גברת, מה את מתעלפת לנו פה עכשיו? גברת קומי, אוי ואבוי, מה? גברת קומי, מה יש לך, גברת? אמר לו, אתה שמעת מה הרב אמר לי? אתה שמעת? הוא אומר, מה הרב אמר לך? הרב אמר לי שאני צריכה לעשות שלום, על מי? שלום על ישראל. ולהרוס שלי, זה שאחותי לקחה לו אותו, קוראים לו ישראל. הוא אמר לי, תעשי שלום על ישראל. הקימו אותה, נתנו לה מים לשתות. מספרים רבותינו שהאישה הזאת נסעה לאחותה, דפקה לה בדלת, אמרה לה, אחותי, אני צריכה לעשות איתך שלום, ומה היא גילתה? שגם לה אין ילדים. 10 שנים הם מקפידות אחת על השנייה, על מה? על הזיווג, על השידוך. גם לה אין ילדים וגם לה אין ילדים. מספרים רבותינו, שניהם עשו שלום, ומה קרה? שניהם ילדו 2 בנים, בן לכל אחת. ואיך הם קראו להם? אפרים ובנשה. אומרת התורה, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עתיד להחזיר את עם ישראל מן הגלות. בזכות מי? בזכות רחל.
שנאמר על רחל, יהיה שכר לפעולתך, והקדוש ברוך הוא משיבה, למה דווקא בזכות רחל? כי מי זאת הייתה רחל? מי זאת הייתה אחותה? אחותה הייתה לאה. ומה לאה עשתה? לאה לקחה לה את הזיווג, את בעלה, את יעקב, את ישראל. אמרה לו לרחל, דע לך, הקדוש ברוך הוא אמר לה לרחל, דעי לך, שאני גואל את עם ישראל בזכותך. אני משיב בנים לגבולם, ככה אומר המדרש רבה, המדרש איכה רבתי, סליחה, אומר, שאני שמעתי לקולך רחל, על זה שאת מבכה על עם ישראל, על זה שאת בוכה עליהם. שמה? שאני הכנסתי, אומרת אמא רחל, השם יתברך, אני הכנסתי את יעקב אליי הביתה והוא התחתן עם אחותי. אני ויתרתי. אני לא הקפדתי עליה. אני לא קיניתי. למרות שיעקב בא להתחתן עם רחל ולא עם לאה. להפך. נתתי לה את הסימנים. נתתי לה שהיא תהיה איתו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עתיד לבנות את עם ישראל, להחזירו מן הגלות. בזכות מי? בזכות אמא רחל. שוויתרה לאחותה. שלא הקפידה עליה. שאהבה אותה למרות הכל. למה אני מספר לכם את זה? אומרים המפרשים שאח מוותר לאח, זה גורם שעם ישראל יצא מן הגלות. שאח מוותר לאח, זה אומר שהוא בונה את חורבן בית המקדש מחדש. ומי לומדים את זה? מרחל אמנו. דעו לכם, אנחנו היום פה בחנוכת בית. אנחנו פה היום בעוד אבן פינה לשם יתברך. שמניחים לו ובאים ואומרים, הנה אבא, אנחנו באים וחונכים עוד בית בעם ישראל. בית של קודש, בית של קדושה. אבל למה זה? אומר, כדי לחנך את בנינו לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים. שלא יהיו מן הרבים, מן הבעלי המחלוקת. אומרים רבותינו, ולמה אומרים ככה? שרחל מבכה על בניה, ומי אלה בניה? בנימין ויוסף. שאת יוסף האחים שלו מכרו אותו. בנימין, למה בנימין? בנימין זכה לזה שנבנה בית המקדש איפה? בחלק שלו של הארץ. למה זה? כי הוא לא היה במחירה. כי הוא לא היה מן אכזרים שזרקו את מי? את אח שלהם לבור. ככה אומר בראשית רבה. תדעו לכם מה זה, שיש שלום בין האחים, שיש אחווה במשפחה. אין דבר מבורך כזה שמביא לקדוש ברוך הוא נחת רוח יותר מהכל. שיש שלום בין האחים, שיש אהבה ואחדות ביניהם. אין צער יותר גדול להורים, דעו לכם, שיש פילוג בין האחים. אין צער יותר גדול מזה. אנחנו לומדים את זה מיעקב אבינו, ש-22 שנה היה בוכה, בכי תמרורים, תחזירו לי את יוסף! אבל יש לך עוד 9 ילדים. לא! אם אין לי את יוסף, אין לי כלום. אם אין לי את יוסף שלי הקטן, בן זקונים שלי, אין לי כלום! אבא, 9 ילדים מסביבו, הבן היחידי שלו לא לידו, החיים שלו לא שלמים. למה הוא היה בוכה יעקב? מריבתי את העולם הזה גם, לא רק את העולם הבא. הקדוש ברוך הוא הבטיח לי שאני אכנס שלם לעולם הבא. אבל אם אין לי את הבן שלי על ידי, זה לא שווה שום דבר. אם יוסף לא פה, זה לא שווה כלום. יכול להיות אבא, יהיה לו 9 ילדים. אבל אם לא כולם, כל 10 סביבו, זה לא שווה שום דבר. למה? למה היה קל כביכול לאחים לזרוק את יוסף לבור? למה זה? אומרים רבותינו, למה היה קל להם למכור אותו לישמעאלים, ואחרי זה למדיינים, ומחרו אותו כמה פעמים? כשאתה מרגיש שאתה ואחיך לא באתם מאותו רחם, אתה יכול לעשות לו הכל. אתה יכול להתאכזר אליו, אתה יכול לקחת אותו לבית משפט, אתה יכול להיות הבן אדם הכי מנובל אליו בעולם. למה? כי אתה מרגיש שאתה והוא לא באתם מאותו רחם. אומרים רבותינו, ואם בנימין היה שם במחירה של יוסף, הוא היה מתאבד עליהם. הוא לא נותן להם למכור אותו. למה זה? כי הם באו מאותו רחם. אמא רחל זה אמא של בנימין ויוסף. ואומרים רבותינו, אם היה שם בנימין, לא הייתה המכירה קורית. דעו לכם,
אין דבר שאני מדבר עליו יותר מהדברים האלה. כשאני מגיע לא עליכם, לא על אף אחד מישראל, להבדיל אלפי הבדלות מפה, לסוכות אבלים, להזכרות, שההורים לא בעולם. ולפעמים, לפעמים, לפעמים, שההורים בעולם הם עושים לא מעט בעיות גם בין האחים, תכף אני גם אגיד על זה מילה. לפעמים אח אחד דואג לכולם, לאנשים ברחוב, הוא רואה אותם, זה מסכן, והוא מסכן, וזה מסכן. אבל את אח שלו הוא שוכח, את אח שלו מהאדם שלו הוא שוכח. את אח שלו, בן אמא שלו הוא שוכח. טלפון פעם בל, הגיסה, לא אליו, אולי הוא יתבייש להגיד לך. אבל הגיסה שלך אולי לא. כאילו, אולי אסר לכם משהו. אולי אין לכם מספיק אוכל לשבת. אולי אין לכם מספיק בגדים. מתי עשית פעם אחרונה טלפון לאח שלך? אתה צריך משהו ממני? אסר לך משהו? אתה רוצה משהו? לכולם הוא דואג. התקשרים אליו, שומע, צריכים כמה חבילות מזון לפה ולפה ולפה, הוא עושה. ביד רחבה. מתי שלחת פעם לאח שלך איזה חבילת מזון? אולי הוא צריך. אולי, כולם אנחנו אוהבים, כולם אנחנו מחפשים אותם, כולם, איפה לתרום צדקה, הוא תורם לבית כנסת 10,000 שקל ביום כיפור. גדול, מצווה ענקית, מצווה גדולה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, קודם כל אחיך, קודם כל אני אהיה ביתך. אני אהיה ביתך קודם, אחרי זה כולם. שאלת את אחיך לפני שאתה הולך לעשות את אחותך? לך לעשות כל מיני צדקות עם אנשים אחרים? שאלת את אחיך, עד ברוך השם, השם לא חסרים לך כלום. שאלת את אח שלך אם הוא צריך משהו? אם יש משהו שהוא... משהו קטן. לכולם אתה, על כולם אתה חושב. אספר לכם איזה משהו. לפני איזה שנה, במשך 3 שנים אחורה, אני מתחנן לאיזה אח אחד, בבקשה, תעשה עם אח שלך פלון ניסולך. אני מתחנן אליך. ממש, כבר 3 שנים, אמא שלך סובלת, נהייתה חולה, אבא שלך כבר נהיה חולה, תעשו סולך. די כבר, חלס במחלוקת. כל פעם שהייתי רואה אותו באיזה חג, באיזה משהו, הייתי אומר לו, די, פלוני, מספיק, חלס, לא. רבנו, זה מורכב מדי, אתה לא תבין. אני מבין, אני מבין יותר מזה. אבל אח שלך, אז מה, מה שהיה, היה, הייתם ביחד, הייתם... מה ששותפות, זהו, חלס, נגמר. חץ את היד לאח שלך, אח שלך, זה אח שלך, מהאדם שלך, אתה תתחרט. הוא לא הקשיב לי. האח ההוא נפטר מהמחלה. איזה בכי על הקבר שלו. סליחה, 500 פעמים הוא אמר לו. אבל כבר אין עם מי לדבר, הוא לא כבר לא פה. למה זה? למה אתה עושה את זה לעצמך? אח שלך, אתה כבר לא ביחד, סיימתם את זה יפה, תישארו אחים. למען המשפחה, לא למען המשפחה, למענך, לא למענך, למען השם. עשית, תסיים בשלום, סיימת משהו, תסיים בשלום. גם לא אחיך, שותף, תסיים בשלום, שלא יהיה הקפדות. שאתה לא תתעורר יום אחד ותגיד, וואי, מה עשיתי, על מה רבתי איתו? על איזה שטויות התווכחתי איתו? אתם צריכים לראות את האח הזה. איך הוא בכה על הקבר של אח שלו, מסכן, ריחמתי עליו. אבל כבר לא היה מה לעשות, אני חננתי אליו, אני עשיתי את שלי. רבי אהרון רטה, הקדוש, בעל ספר שומר אמונים, הוא מספר שיום אחד באוקראינה, באו אליו איזה 2 חסידים. אמרו לו, הרב, תעזור לנו. משהו קטן. אמרו לו, מה? אני ואחי יש לנו איזה מחלוקת. אבא ואמא הורישו לנו אדמה, אבל הם לא כתבו למי האדמה, לי או לא. אמר לו, מה הבעיה רבי אהרון? מה הבעיה אמר להם? בואו, אני אקח אתכם לה, בואו תיקחו אותי לאדמה. מה הבעיה? תיקחו אותי לאדמה. אני אגיד לכם של מי. איך הרב ידע? תיקחו אותי, אני אגיד לכם. הכל בסדר. לקחו אותו לאדמה. אמרו לו, הרב זה פה, תביאו מטר. התחיל למדוד, אותח, מסתכל, מתכופף, שם את הראש. אומר, שם את הראש על האדמה. טוב, בואו. הגיעו עוד פעם לבית דין. הוא לו, הרב, יש לך תשובה בשבילנו? הוא לו, כן, יש לי תשובה בשבילכם. אתה מוכן לוותר? אמר לו, לא, אני רוצה את האדמה. 3 דונם באוקראינה זה הרבה כסף היום. אמר לו, אוקיי, אתה מוכן לוותר? אמר לו, לא. 3 דונם, אני רוצה את זה גם. לפי החוק, לפי הדין, הרב, לא משהו אחר, רק לפי הדין. הוא לו, אין בעיה, אתם יודעים מה אמרה לי האדמה? מה? שניכם שלה. לא, אתם שניכם של האדמה. שניכם של אותה אדמה.
היא אמרה לי, בסוף שניכם תגיעו אליה. אתם רבים פה של מי האדמה? תתביישו לכם. תתביישו לכם. שני אחים ככה רבים? אתה אומר לי, לפי החוק, לפי הדין, איפה לפנים משורת הדין עם אח שלך? לא, זה מגיע לו, ואיזה מריבות הייתי, איזה מקומות, מה שמעתי. לא, זה מגיע, זה אח שלך. זה אח שלך. אומר רבי נחמן, אומר ככה, רבי נחמן מברסלב אומר, שכל תיקון העולם הזה זה תיקון בין מי? בין האחים. שכל העולם הזה התחיל בגלל מי? קין והבל שרצחו אחד את השני. במקום לעשות אחווה ושלום, מה אנחנו עושים? פירוד ופילוג בין האנשים. כמה פעמים אמרתי את זה לאנשים? יש לך בעיה עם אח שלך? תפוס אותו. אתה אח שלך. תפוס אותו. אתם אחים, גדלתם באותו מיטה. הרחתם את הריח של אחד של השני, באותו מקלחת התקלחתם. מה אנחנו סתם באים ואומרים את כל הדברים האלה ככה? ממש. אני אומר לכם שבן אדם בונה בית, הוא צריך לחשוב ולהגיד איך אני שומר על המשפחה שלי מלוכדת. איך אני שומר על המשפחה שלי שלאף אחד לא יהיה פה סכסוך. איך אני עוזב את העולם הזה בשקט. למה? אומר הזוהר הקדוש. אומר זוהר פנחס, כמו שמביאים את ההורים לשמחות של הילדים מן העולם הבא, עוקרים אותם, ומראים להם את השמחה של הבנים שלהם ושל הילדים שלהם, אומרים להם, בואו תראו, יש היום שמחה, ככה מביאים אותם גם כשהם עושים מחלוקת ביניהם. אומרים לו, תראו מה השארתם פה. במקום שהייתם עושים שלום בין הילדים. וככה אומרת התורה, אל אל תולדות יעקב יוסף, בן 17 שנה, היה רואה את אחיו בצון, והוא נער, בני בילה ובני זלפה, נשי אביו. אומר רשי, למה בני בילה ובני זלפה? בגלל שהם היו נחותים. היה יוסף בא ומחבק אותם. אומר להם, אני איתכם. היו אחים מבזים אותם. למה הם בני השפחות? הם לא הבנים של לאה ורחל. ובא יוסף והיה בא ומחבק אותם. וכתוב, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו ועשה לו כותונת פסים. אתם יודעים מה הפסוק הזה אומר? יש לי בן שאני אוהב אותו יותר מכולם. לפעמים ההורים בלי לשים לב עושים מחלוקת בין האחים. וזה מה שקרה פה. וישראל אהב את יוסף מכל בניו. ישראל, זה יעקב אבינו. אהב את מי? את הבן שלו. את יוסף מכל בניו. ומה הוא עשה לו? מה הוא עשה לו? עשה לו כותונת פסים. הוא תפר לו איזה משהו. ומה כתוב אחרי זה? ויקנו בו אחיו. נתקנו בו. לפעמים אנחנו ההורים עושים, לא עלינו, כל מיני תקלות. מראים שאנחנו אוהבים איזה בן אחד יותר מהבן השני. מראים את זה גם בגלוי. אני אוהב את אח שלך יותר מאותך. אתה ילד רע, אתה ילד לא טוב. ושהם גודלים, זה נהיה אפילו יותר חריף. וזה מה שלא עלינו עשה יעקב אבינו. הראה שהוא אוהב את יוסף יותר מדי. וישראל אהב את יוסף. ועשה לו מה? גם עשה לו כותונת פסים. לפעמים אנחנו מה עושים? מראים גם שלא רק שאנחנו אוהבים אותו יותר מדי, אנחנו נותנים לו אקסטרה בירושה. למה אבא נתת לו 100,000 יותר? כי אני אוהב אותו. אתה אוהב אותו? ואותי אתה לא אוהב? לא, אותו אני אוהב יותר. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כותונת פסים. אומרת הגמרא, אמר רב בר מחסיא, אמר רב, בר חמה בר גוריה, לעולם אל ישנה אדם בינו בין הבנים. אל תשנה, תיתן לכל אחד שווה בשווה בשווה. למה? שבשביל שני סלעים מילת. מה זה כלום. שני סלעים מילת זה צמר משובח שעשה יעקב ליוסף כותונת פסים יותר מאחיו. נתגלגל הדבר וירדו כל אבותינו למצרים. מכרו את יוסף? האחים ירדו אחריו? ירדו כל עם ישראל? נהיו עבדים? למה זה? בגלל מה? בגלל שהאחים נתקנו ביוסף. שואה, שואה של מצרים לא מתקרבת לשואה שהייתה לפני 70 שנה. זרקו את הילדים שלנו ליאור, דחפו אותם בתוך הפירמידות. ככה מספרים רבותינו. עשו להם שואה, למה? בגלל שאבא אחד הראה אהבה לילד יותר משאר האחים.
אך, איזה אהבה. איזה אהבה הייתה ביניהם, בין יוסף ובנימין. איזה אחים הם היו אחד לשני. בואו תשמעו, לפני שיוסף מתגלה לאחים שלו, בואו תשמעו, הוא עושה להם סעודה. הם לא יודעים עדיין שזה יוסף. יושבים כל האחים, ככה אומר בראשית רבה. בנימין לא ראה את יוסף 22 שנה. וגם שהוא נפגש איתו, הוא לא ידע שזה יוסף. הוא ידע שזה מלך מצרים. יושב על ידו. ומתחיל לדבר איתו. ואומר לו, תגיד לי, יש לך בנים? אתה נשוי? אמר לו, יש לי. אני נשוי ויש לי 10 ילדים. ואיך קוראים להם? אמר לו, בלה ובכר. מה זה השמות האלה? והשבל. אמר לו, מה זה השמות האלה שאתה ככה אומר? מה זה השמות האלה שאתה ככה קראת לשני הילדים שלך? ואחי? מה זה אחי? אמר לו, בנימין, זה שמות שקראתי ל10 ילדים שלי על שם אח שלי. ולמה זה? בלה, שנבלע בין האומות, ואיני יודע איכן הוא. בכר, שהיה בכור לי ולאימי. אשבל, שנשבע בין הגויים. גרה, שהיה גר באכסניות. נאמן, שהיה נעים לנו. מופים וחופים, שלא זכה להיות בחופה שלי. ואני לא הייתי בחופה שלו. תראו מה זה, 10 שמות ל10 ילדים, הוא קרא לו על שם אח שלו. והוא לא יודע שאח שלו יושב על ידו. ישר אומר המדרש, באותו רגע, וימהר יוסף כי נחמאו רחמה והתחיל לבכות. ברח לחדר שלא יראו אותו בוכה. אח שלו, אח שלו, תראו מה זה, זה אהבת אחים. לומדים את זה רק באיפה, בתורה שלנו קדושה. דעו לכם, מי שאין לו תורה, יכול היום לעשות דברים איומים לאחים שלו. איומים מאוד. אני תמיד אספר את זה בכל מיני מקומות שככה אני מגיע. לפני איזה שנתיים ומשהו, יצאתי מאיזה שיבה, לא על אף אחד מעם ישראל. בא לאיזה מישהו, אמר לי, רבנו, מה שדיברת עכשיו, זה מה שקורה אצלי בבית. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, אחותי, עשתה לנו מהלך בירושה. מה? אנחנו 4 בנים ובת. אנחנו סך הכל 5 ילדים. לא ראינו איזה סעיף, משהו ככה בירושה של אבא, אבא שלנו נפטר. לקחה לנו 5 מיליון שקל. אמרתי לו, מה אתה אומר? הוא אומר לי, כן. 5 מיליון שקל לקחה לנו אחותי. אמרתי לו, תדע לך. בהפטרה של השבוע כתוב, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. יש דבר אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, לא אשיבנו, זה אין עליו תשובה. אין. על מה זה? על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שהאחים מכרו את יוסף, אני לא מוכל על זה. עד היום. זאת אומרת שאח מוכר אח בשביל כסף, אני לא מוכל. אמר לי, תשמע רבנו, זה כבד מה שאמרת. אמרתי לו, זה לא אני אמרתי את זה. תפתח את הנביא עמוס, תקרא. מי שמוכר את אח שלו בשביל כסף, השם לא מוכל על זה. אומר לי, טוב. אתם רואים שלא פגשתי אותו אחרי זה עוד פעם? אחרי 7 חודשים אני רואה את הבחור הזה עוד פעם. אומר לי, רבנו, בוא. אמרתי לו, אני רואה שאתה מחייך, בנפול אויביך, אל תשמח. אומר לי, לא, אחי, לא, אחותי לא אוהבת שלי. אבל אני שמח שאמרתי לך שמההתחלה חיפשתי צדק. לא חיפשתי שיקרה לה משהו. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, אחותי הצדיקה, מתוך 5 מיליון שקל, נתנה 200,000 שקל, לאן? לצדקה. צדיקה. 200,000 שקל של הז'ונגלר, לא סתם. כמה נשאר? 4,800,000. 4,800,000, הבן שלה הפסיד בבטים. על השקל. היא נשארה עם 0, רבנו. כי הקדוש ברוך הוא לא מוכל על מי שמוכר את אח שלו בשביל כסף. לא מוכל השם יתברך. תדעו לכם, מי שהכי בצער מזה שהילדים רבים בבית זה ההורים. הכי בצער. שיש ביניהם איזה מחלוקת, שיש ביניהם איזה ריב. תראו איזה שולחן שבת, אמא מכינה, 1,500-2,000 שקל שולחן, מכל טוב. עומדת עליו כבר מיום חמישי. ובאים הילדים שלה, שיצאו מהרחם שלה, ופתאום זה זורק מילה לזה בסעודת שבת, וזה זורק לזה. ועפים דברים, ועפים איזה כללות. ההורים האלה בא להם למות.
מה עשיתי שככה מגיע לי שההורים שלי, שהילדים שלי יעשו לי? למה? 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 במקום לשמור על האחדות, במקום לשמור על על השמחה בין בני המשפחה. בואו, אני רוצה שתראו מה התורה שלנו אומרת שבן מצייר את אבא שלו. בואו תקשיבו. כשבאו בניי, אומר יעקב אבינו, ואמרו לי שיוסף מת, אני חושב שאני מת פעמיים. למה? הקדוש ברוך הוא אמר לי שהבנים שלי יחיו. ואני אחיה, יהיה לי עולם הזה ועולם הבא. ושאמרו לי שיוסף מת, אני מת משתי העולמות. מבוסר אני שאני לא מת רק עכשיו. אומר, אבל אחרי שראיתי את יוסף, אמרתי, אמות הפעם. רק הפעם הזאת אני אמות. אחרי שהוא חזר אליי. אמר לי הקדוש ברוך הוא ליהודה. יהודה אמר ליעקב אבינו שיוסף מת. תרוף תורף יוסף. חיה רעה חלטו. ככה אומרת התורה. אמר לי הקדוש ברוך הוא ליהודה. אין לך עד עכשיו בנים, נכון? אינך יודע מה זה צער גידול בנים. שאתה באת ליעקב אבינו ואמרת שיוסף מת, לא חשבת איך הוא יגיב. לא חשבת מה הוא יעשה. אמרת לו, יוסף מת, ככה בהינף יד. ואינך יודע מה זה צער גידול פנים. אתה תיגנת את אביך והטעת אותו. בתרוף תורף יוסף, חייך שאתה תישא אישה ותגבור את שתי בניך. שאתה סתם ציירת את אבא בחינם. ואומר את התורה, ויהודה מביא שתי בנים, אתר ואתונן, ושתיהם נפטרים לו. צייר את אבא סתם. 22 שנה יעקב אבינו היה בוכה עם אפר על הראש. לבוש סק. אין לו בגדי שבת, אין לו בגדים של חג, אין לו כלום. ויהודה מצייר אותו. אומר המדרש תחומה, דע לך, זה בגלל שהוא אמר לו בחינם שיוסף מת, והוא לא מת. איי, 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 כמה פעמים. כמה פעמים עוד נשמע על הצרות בעם ישראל. אומרת התורה בגלל מה זה? בגלל שאין אחדות במשפחה. וזה החג הזה, זה חג האחדות. שעם ישראל התאחד ונהיה יחד, ומזה הקדוש ברוך הוא גאל אותנו. ויתן את קולו בבכי, אומר המדרש, ויתן את קולו בבכי, מי זה? זה יוסף שנגלה לאחים שלו. אמר רבי ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, שהאחים של יוסף לא יכלו לעמוד ולראות אותו, ולהסתכל עליו, ולהבין שהוא חי. אומר המדרש דבר פלא, שכל האחים מתו באותו רגע, מתו מהבושה שראו אותו. אמרו, מה זה? זה יוסף. וכולם מתו, אומר המדרש. מה אנחנו נגיד שהקדוש ברוך הוא ישאל אותנו עד 120? עזרת לאח שלך? תמכת בו או שעשית לו רע? תמכת בו, עזרת לו, היית איתו ברגעים הקשים? או שזרקת אותו לבור? או שנהנית לראות שעושים ממנו מתגנת? נהנית מזה? היית איתו ברגעים הקשים? זה מה שישאל הקדוש ברוך הוא כל אחד מאיתנו. אומר הגאון מווילנה, תדע לך, למה זכו עם ישראל להגיד שמה ישראל בכל יום? אומר המדרש, שבזמן שיעקב אבינו נפטר מן העולם, קרא ל-12 בניו, ל-12 הבנים שלו, ואמר להם, יש ביניכם איזה מחלוקת? יש ביניכם איזה טראומת על השם? אתם, חס ושלום, אתם כועסים עליו? אמרו לו, אבא, חס ושלום, מיד עשו שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אבא, אתה ישראל, תשמע, השם אלוקנו, השם אחד. ענה להם יעקב אבינו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. דע לך, אומר המדרש, שאין שמחה בעולם, שיעקב אבינו שמח באותו רגע שראה את כל הבנים שלו עומדים מסביב למיטה שלו. כולם מחכים שתצא הנשמה של יעקב אבינו שיראו אותה. ואומרים שמע ישראל כולם ביחד, מכאן המנהג להגיד פעמיים ביום שמע ישראל. מכאן המנהג שבן אדם נפטר לעמוד ליד המיטה שלו להגיד שמע ישראל. מיעקב אבינו.
ששמח כל כך שכל הבנים שלו היו סביבו. זאת השמחה האמיתית. אני אגיד לכם איזה משהו לסיום השיעור הזה. קהל קדוש, אני אגיד לכם איזה משהו קטן שאני שמרתי אותו כבר איזה שבועיים אצלי. אני ראיתי משהו שאחד הבחורים שאנחנו עושים להם את השיעורים, הוא שלח לי את זה. אם יש משהו שאני רוצה שתיקחו מהשיעור הזה, זה את הפוסט הזה שאני אקריא לכם אותו עכשיו. ובזה אנחנו נחתום את השיעור שהיה לנו כאן. כותבת אמא אחת, בדרך חזרה לאוטו, אני והבת שלי, תואר רחל, שומעים שיר שמח. אמא, את יודעת שעצוב לי בלב? אני שואל אותה, למה? למה? למה עצוב לך בלב? אומרת לה, תואר, כי אבא נהרג. פתאום היא התחילה בוכה ממש. אני מנסה להגיד לה שמאוד עצוב גם לי, ואני מתגעגעת אליו מאוד. והוא חסר לי, ואני מצטרפת אליה לבכי מהר מאוד. אמרתי לה, תהי לך, תואר רחל, ביתי אהובה, את מוקפת באנשים שאוהבים אותך. אומרת לה, אבל אמא, אבא אהב אותי הכי הרבה בעולם. רק אותי אבא אהב. ואני עונה לה נכון, גם אני אוהב אותך מאוד מאוד, בת שלי היקרה. וגם הוא אוהב אותך מאוד, אני בטוחה, אבל הוא רק בשמיים עכשיו. ואז היא שברה לי את הלב ואמרה לי, אמא, עוד מעט חנוכה. ואבא לא יהיה כדי להדליק את הנרות של החנוכיה. ורק בנים, רק בנים אמא, רק הם מדליקים את החנוכיה. ואבא לא יהיה. היא בוכה בלי סוף ואני איתה. הבטחתי לה שיהיה חג ממש שמח, וארגנתי כל יום כמה חברים שיבואו אליה. ואז היא מבקשת שלא יגיעו רק להדלקה, שיהיו איתה גם מהבוקר. היא לא רוצה שנהיה לבד. ויוצאים מני הבטחה שכל החנוכה יבואו אליה הילדים. ירדנו מהאוטו ואז היא שואל אותי, אמא, באיזה עיר אבא נהרג? אמרתי לה, הוא נהרג ליד בית שמש. ואז היא אומרת לי, לא, לא, אמא, תגידי לי, איפה בדיוק אבא נהרג? היא אומרת לה, בכביש 367. והיא אומרת לה, אמא, זה מקום שנהרגים בו כולם? אני מסבירה לה שלא, שפשוט אבא נרדם והתנגש ברכבים אחרים. בכינו בכי תמרורים, אני והיא באוטו. ואז עלינו במעלית יחד. כשהגענו לבית, שאלתי אותה, תואר, את רוצה שנמשיך לדבר על אבא? היא אמרה שלא. אחרי שהיא יצאה מהמקלחת, אמרתי לה שעוד מעט חנוכה ויהיה ממש כיף, אל תדאגי. ואז היא אומרת לי, אבל אמא, אני לא רוצה לבכות מול כולם. אני לא רוצה שיראו אותי בוכה. אם את רוצה לבכות, היא אומרת לה, יפקי, זה באמת עצוב מאוד שאבא לא כאן. תגידי לי, אמא, תבואי לחדר ונבכה אני ואת ביחד. ואז היא אומרת לי, אמא, אבל אם אני אבכה מול כולם, אני אהיה עצובה וכולם יהיו עצובים אחריי. אומרת לה, בת שלי, אני אוהבת אותך, וזה מה שחשוב, שנהיה ביחד החנוכה הזה. עם ישראל הקדוש, אני כותבת לכם את זה היום, שאני חוששת מזה שנדליק חנוכיה לבד, ועכשיו היא רדומה ונשארתי רק אני עם הדמעות שלי. אבל עזבו את זה, אני מבקשת ממכם, מתחננת אליכם, תעריכו את המשפחה שלכם, את הבעל שלכם, את הילדים שלכם, את המינוס בבנק, את המנוע של הרכב ששווק חיים, את הערמת הכלים בכיור של יום שישי, את הרצפה המלוכלכת, את הגרביים של הילדים בכל הבית, את הקידוש בערב שבת. תנצלו כל שנייה בחיים המשפחה. אני כותב לכם שתדעו מה זה חיים אחרים, מה זה חיים בלי בעל, מה זה חיים בלי אבא בשביל הילדים, שנראים לנו כמובן מאליו, כמה הכל הופך להיות קטן לעומת זה שהבעל לא יחזור יותר, יחזור להפוך את הארון שלו, ישיר לנעליים באמצע הבית, יעשה כלים וישבור חצי מהם. זה החלום שלי, לעוד ערב ביתי כזה, עוד ערב ביתי אחד איתו, שהוא לא כאן איתנו. אבותיי, פשוט תעריכו את האנשים שלצדכם, תעריכו את המשפחה שלכם, תעריכו את זה שאתם עומדים כולם ביחד ומדליקים נרות חנוכה בחג האחדות, בחג השמחה הזה, בחג האורות. אם יש משהו שתיקחו מהשיעור הזה, זה את הפוסט של האמא הזאת שהעלתה אותו. שעברתי לשיעור הזה כמה פעמים, בכיתי בכי גדול. שאנשים לא מעריכים את האנשים שיש לצידם, את המשפחה שלהם שאוהבת אותם ומעריכה אותם, ואת כל הקרובים אליו. תעריכו, תאהבו.
תודה רבה לכם שהקשבתם לי. תודה רבה לכם שהייתם פה ונשארתם, והקשבתם לכל מילה בסבלנות. אני מודה לכם על זה. שהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו בבית הזה. אמן. שיהיה בו שמחה יתרה. אמן. שתגדלו את כל המשפחה לתורה, למצוות ולמעשים הטובים. אמן. ושתזכו את כל הטוב שבעולם. תודה רבה לכם, שי ולמישל היקרים, שבאתם והזמנתם אותנו לשיעור הקצר הזה באמת, אבל במלא תוכן וחומר למחשבה פה, אני חושב לכולם. ואני אומר לכם, תעריכו את כל מי שסביבכם, תעריכו את כל מי שלצדכם. התורה שלנו, התורה שלנו היקרה היא, אני אומר לכם, יש בה הכל, אבל הכי חשוב לשם יתברך שנהיה מאוחדים, שנהיה באחדות. למרות, גם אם אתה לא מסכים עם הדעה שלו, תאהב אותו, תהיה איתו, אל תשנה את המעשים שלו, אבל אותו אתה צריך לאהוב. מי שרוצה להזמין גם שיעורי תורה כמו שהמשפחה פה הזמינה, זה בטלפון 052-977-1033. תודה רבה רבה למשפחה היקרה, תודה רבה לכם, ותזכו לכל המצוות שבתורה הקדושה, ונזכה לביאת גואל צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות כל ישראל, לפיכך הרבה לנו תורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.